אז שמי גילת לוינגר ואני אדריכלית נוף. אני גם חוקרת במעבדה למדיניות התכנון בטכניון, והמחקר שלי ושל פרופסור ניר מועלם עוסק בגגות לשימוש ציבורי ומשותף, ואני אספר לכם על אחד ממקרי המחקר שלנו, על ניו יורק. אוקיי. אז טיפה סטטיסטיקה. נכון ל-2018, שטח הגגות בעיר ניו יורק היה 162,000 דונם. עיריית ניו יורק הקימה כבר בשנת 2007, אגב, בדומה למעבדה לגגות מועילים פה, בשנת 2007 הקימו גג הדגמה ומעבדה חיה שבוחנת גינון, בידוד וטכנולוגיות בנייה של גגות ירוקים, אז זה גם מקרה מעניין להסתכל עליו. אבל מאז, מספר הגגות המפותחים גדל באופן משמעותי. הסיבה המרכזית לזה היא שמתוך מטרה לעודד גגות ברי קיימא נחקקו החל משנת 2019 4 חוקי עזר. 2 דרשו גגות עם פאנלים סולריים או גג ירוק על כל מבנה חדש וגם על גגות של מבנים שעוברים שיפוץ משמעותי. חוק נוסף הורה להנגיש את המידע על התקנת גגות ירוקים באתר יהודי, ובשנת 2021 נחקק חוק עזר עירוני נוסף ששילש את הפטור ממס לבעלי נכסים שמתקינים גגות ירוקים באזורים מסוימים בעיר עד שנת 2024. עכשיו, מה שאתם רואים בסגול זה במסמך המדיניות היא הערה חשובה שמציינת שבעיר יש גגות עם כמה שימושים ביחד, ואומרת שבין היתר יש גם גגות לשימוש של נופש, מה שמרמז על זה שגגות הם גם מקום שאנשים שונים מבלים ונמצאים בו, אבל זה לא ממש מתאר את ההיסטוריה המגוונת של הגגות בניו יורק, ועל זה אני אספר לכם בהרצאה הזאת. אז נתחיל במאה ה-20, בתחילת המאה ה-20, שבה אנשים ניצלו את שטחי הגגות בין היתר, גם כמרחב משותף נגיש לשימוש דיירים במבנים משותפים, לצורך פיתוח של טרסות וגינות, ובימות הקיץ החמים, גם כדי לברוח מהחום בתוך הבניין בלילה, ולישון באקלים נוח יותר על הגג. למעשה, הסנטרל פארק נפתח אחרי שלפני הרבה מאוד שנים, כשאנשים ישנו על הגג, 4 נפלו למטה ונהרגו, ואז התחילו לפתוח את הסנטרל פארק גם בלילה. אבל היו שם עוד מגוון של פעילויות משותפות שהתפתחו לאורך זמן, חוות הדגמה לגידול בעלי חיים, יש תיעוד גם של מעבר בין בית לבית באמצעות הגגות. ואם נלך עוד יותר אחורה, לסוף המאה ה-19, אני לא יודעת אם אתם רואים תאריכים, אנחנו מדברים על 1882. אוקיי, זה המוקדם יותר. נראה שבניו יורק התחילה להתפתח סצנה שוקקת של חיי לילה על גג תיאטראות ששימשו למפגש, הקרנת סרטים, הצגות ומסעדות על הגג. הרוב לא שרדו עד ימינו, או שהם שינו ייעוד, כמו הגג המפורסם של מלון ולדורף אסטוריה, מצד ימין שם למטה, שבשנים האחרונות משמש את השף של המלון לצורך גידול דבורים לדבש שהוא מגיש לאורחים. אבל באופן פורמלי, הגג הירוק הראשון המודרני בארצות הברית היה במרכז הרוקפלר סנטר. תוכנית המרכז, שנבנה בשנת 1930, הכילה חזון של גגות ירוקים לצורך גינון ופנאי. מתוכם נבנו רק חלק, והם שימשו את הציבור הרחב, ובעיקר את עובדי המרכז, אתם רואים את זה מצד שמאל למטה, והתוכנית הושלמה למעשה רק לפני שנתיים, כאשר הוקם גן של 2 דונם על גג המיוזיק הול, והוא נפתח בעיקר לשימוש עובדי המרכז או לאירועים פרטיים. שימו לב, לא הייתה להם בעיה לשים עצים בוגרים, כיוון שהתוכנית המקורית, מזכירה לכם, 1930, כבר לקחה בחשבון מבחינה קונסטרוקטיבית עצים בוגרים. ואם הזכרתי קודם את התיאטראות של ניו יורק, אז אני אקפוץ קדימה ל-1970, בה נהרסו הרבה מאוד תיאטראות בגלל שינוי שעברה העיר, ועל חורבות תיאטרון הריברסייד נבנה קומפלקס מגורים גבוה, ולאחר מאבק של תושבים שרצו שטח ציבורי במקום מבני ציבור, נבנה חניון ששטח הגג שלו, מה שאתם רואים שם מעל הפארקינג, קצת פחות מדונם, הוא הוזכר לקהילה לטובת הקמת הגינה הקהילתית היחידה בניו יורק שנבנתה על גג. אני רוצה לציין שדמי השכירות הם סמליים, דולרים בודדים לחודש או זר פרחים, תלוי מה בעונה. על הגג יש 28 חלקות מעובדות, כל אחד על ידי גנן אחר מהקהילה. ובסביבות 2,000 איש משלמים דמי חברות של 10 עד 20 דולר לשנה, ומקבלים מפתח כניסה לגינה הקהילתית. על הגג יש חיי קהילה תוססים של חוגים, הדרכות טבע, תערוכות אומנים, יש בקתה עם קומפוסטר, וכל מה שצריך בשביל לקיים קהילה. מצד שמאל למטה, אחת מעשרות הכרזות הנישואין שקרו על הגג הזה. נחזור לשנות ה-60, 1960, לעוד מהלך משמעותי של עיריית ניו יורק.
בשנות ה-60 עברה תב"ע וחקיקה עירונית שאפשרה ליזמים פרטיים לקבל אחוזי בנייה נוספים לגובה, תמורת הקמת שטחים לשימוש ציבורי שפ"פים או POPs, Privately Owned Public Space, באזורים במנהטן, בה העיר התחילה להצטופף מאוד והיה מחסור בשטחי ציבור. יש מספר דוגמאות לגגות שהם פופס, כמו אחד הגגות במגדל טראמפ, שמוגדר כטרסה. כפי שאתם רואים, הוא לא מתוחזק מי יודע מה, ויש שם גם הרבה הפגנות, שזה בעצם שטח ציבורי שצריך להנגיש אותו ולתחזק אותו. דוגמה מוצלחת יותר, אפשר לראות בגג שמתפקד ממש כשצ"פ לכל דבר ועניין, למרות שהוא בבעלות פרטית. אפשר לראות שהוא גדול יותר, הוא כמה דונמים, הוא נמצא על גג מסד של חניון, לכן הוא נצפה יותר. ועניין הנגישות הוא מאוד חשוב, והגג הזה מונגש גם במעלית לציבור, יש שילוט ברור למטה, גרמי מדרגות ממונעים, ויש מגוון תכסיות ושימושים ותצפית מאוד מאוד יפה. בניו יורק יש לא מעט דוגמאות של מבנים היסטוריים, שהגג שלהם עבר הסבה למקום שמיש. אחת הדוגמאות היא הגג הציבורי, שנמצא בקומה השביעית של אחת השלוחות של הספרייה הציבורית. המבנה הוא מ-1915, עבר לרשות המקומית ב-1970, וב-2021, הוא נפתח לציבור, מימין למטה לפני ולמעלה אחרי, אבל אחת הגגות הבעיה שאנחנו רואים בגגות כאלה, זה שהם מוזכרים לאירועים פרטיים, וכשהייתי שם ביוני האחרון, פשוט לא הייתה עליו כניסה. מבנה נוסף, היסטורי נוסף שפותח ועליו גגות לפנאי ומנוחה, הפורט אות'וריטי, הוא בעצם מבנה שמשתרע על בלוק שלם, הוא הוזכר לגוגל, הבעיה שם לא משנה כמה הגג יפה, החללים הפנימיים במשרדים של גוגל הם הרבה יותר מרשימים, אז לא כל כך יוצאים החוצה. אבל זה מקרה מעניין שקשור לצפיפות, אחת הדוגמאות המעניינות להתאמה של מבנה היסטורי לתנאים משתנים בעיר, זה המקרה של בית ספר צ'פלין לבנות, המבנה נבנה ב-1928 ובמשך 100 שנים הוא עובר הרחבות פנימה, החוצה, למעלה, למטה, ומה שאתם רואים בעצם זה קומה נוספת של כיתות, למטה בצהוב זה המבנה המקורי, אולם ספורט מוגבע עם מסלול לריצה פנימי, גרם מעלית ומדרגות חיצוניות ומגרש משחקים על הגג העליון. הצפיפות בניו יורק הובילה גם לפיתוח מודלים של דירות קטנות, של מייקרו-יוניטס, וזו הדוגמה לאחד הפרויקטים שבו גודל הדירות הוא 30 מטר מרובע, ולכן השטחים המשותפים, זה משפט חשוב, Keep apartments small, go big on amenities. אז ה-amenities הם על הגגות, שם המפגשים של הדיירים. עכשיו, תופעה של השמשת גגות לפעילויות שונות לא מאפיינת רק את מנהטן. אתם יכולים לראות כבר את הצפיפות בברוקלין בתמונה מימין, והיא מובילה יזמים לבנות בהנחיית העירייה מבנים מעורבי שימושים שנותנים מענה למגוון צרכים של העיר. במגרש הזה למשל יש מגדל מגורים, הגג חניון שמשותף לקולג' הסמוך, ומעליו 2 מגרשי ספורט שמשמשים את הסטודנטים, והגג המוגבע, הטרסה, מצד ימין למטה, זה בעצם השפ"פ של דיירי הבניין. וזאת דוגמה מעניינת דווקא מהברונקס, פרויקט של דיור בר השגה, שחלקו דירות בסחירות, חלקו דירות בבעלות, והמבנה הוא בערך משנת 2015, חלק מהגגות נגישים לכל הדיירים, חלק רק לבעלי הדירות, וחלק משמש כגג ירוק לא נגיש, ויש שם גינון, משחק, שהייה, התכנסות, ונחזור למנהטן. זה מבט על הגג השלישי בגודלו בניו יורק, הוא בגודל 8 דונם, הייתי שם ביוני האחרון, הוא עוד לא פתוח לציבור, הגג הוקם ממש בחודשים האחרונים, המבנה הוא מבנה היסטורי משנת 1933, יש בערך 5 חברות נדל"ן שמנהלות נכסים במנהטן, ואחת מהן, מורגן נורת', התחילה לפתח גנים על גגות לטובת מי שיחלס את הנכסים שלה, כדרך ליצור בידול מחברות נכסים אחרות ולהיות יותר אטרקטיביים מבעלי עסקים. אבל לא פחות מעניין מהגג עצמו שהוא מדהים, מה שאתם רואים זה מה שקורה כשאני מסתכלת מהגג למטה על ניו יורק. וזה נוף שמרמז על תופעה שאנחנו רואים אותה בניו יורק, אבל היא כבר מתקיימת בצורה קיצונית, פול און בהונג קונג וסינגפור. ושימו לב שכל המתחמים שמוקפים בצהוב הם מרחבים לשימוש ציבורי, שנמצאים לפחות קומה אחת מוגבהה ממפלס הרחוב. אם זה ההיילין או פסאז' ציבורי מוגבה או שפ"פ גדול שמוגבל על בניינים. והתופעה הזאת של עיר שצומחת לגובה בגלל הגירה הגדולה בערים, צפיפות וערכי קרקע גבוהים, מתחילה לבוא לידי ביטוי גם במרחב פתוח ורטיקלי, ומרחב ציבורי או משותף שמתחיל לעלות למעלה. אז דוגמה אחת לתופעה הזאת, הוא
הפארק הציבורי שנבנה מעל מרכז רכב ולוגיסטיקה בדופן ה-World Trade Center Memorial. הפארק נמצא על קומת מסד של מבנה שדופן שלמה שלו מגוננת כקיר ירוק. אין אפשרות לנחש שיש מבנה מתחת כשנמצאים על הגינה הזאת. דוגמה נוספת, זה המרחב של ההדסון יארדס. זה מרחב מאוד מאוד גדול של 20 דונמים, שאומנם נמצא במפלס הרחוב, אבל הוא כולו בעצם קירוי של גג של תחנת רכבת שנמצא מתחתיו. במקרה הזה, העיר מתפתחת דווקא כלפי מטה. שתי דוגמאות נוספות למרחב רב-מימדי מרובד, נמצאות לאורך נהר ההדסון. תראו איך במקטע לא גדול, ניתן לראות גג ציבורי על גג של פיר מרחף, ה-Little Island מצד ימין, פארק ציבורי על גג מבנה של שוק מקורה מצד שמאל, פיר 57, וגג של סניף נוסף של גוגל, שמשמש את עובדי החברה, ומאחורה, אגב, אפשר לראות את ההיילנד, שהוא גם מרחב מוגבה. ובקצה הדרומי של מנהטן, בחזית החמישית שהייתה פעם מוזנחת, פותחה טיילת, ועל הפירים הישנים נבנו מבנים שהגגות שלהם משמשים לצורך שהייה, נופש ובילוי. אחד מהם משמש כמקום למופעים בגג הקומה החמישית של פיר 17. ולסיום, לפני שנעבור להרצאה של בן פלנר על חקלאות גגות בניו יורק, אלה תמונות מהגג הכי גדול במנהטן. על גג של מרכז כנסים בערך 23 דונם, אולי יותר, מהגדולים בארצות הברית. שמו ג'אבי סנטר, הוא סוגר לנו מעגל עם השקופית הראשונה שמדברת על גגות מרובי שימושים. מה שאנחנו רואים כאן זה אזור נרחב מאוד של גג חום, שמשמש כבית גידול לציפורים ומנהל מי נגר, מעליו פאנלים סולאריים. והאזור השני של הגג הוא טרסה מוגבת, שמשמשת כמקום לאירועים והתכנסות, וכבית גידול למטע אפרסקים, 35 עצי אפרסק וצמחי ריח ותבלין. והאזור החדש יותר, נבנה לפני שנים בודדות, הוא גג חקלאי, שהגידולים שגדלים עליו והדבש שמופק מהכוורות הדבורים, משמשים כבסיס לאוכל שמבושל לעובדי המתחם. אז ממש לפני שהסיור שלנו נגמר, כמה תמונות משימושים נוספים שניתן למצוא על גגות בניו יורק, בריכות שחייה של בתי מלון, קולנוע גג, רשת מגרשי כדורגל שכולם נמצאים על גגות, ברים וכמובן מסעדות וחיי לילה שוקקים. ולסיכום אני אנסה להראות לכם סרטון קצר מהגג של פיר 17, הופעה של פעם ממש טובה. אתם יכולים לראות את הנוף של ניו יורק, מה רואים מהגגות. נסיים ונעבור לסלייד האחרון. אז תודה רבה, חזרנו לארץ לכמה דקות, אבל אנחנו עוד פעם קופצים שוב פעם לניו יורק, עם ההרצאה של בן פלנר. Ben is the co-founder and the CEO of Brooklyn Grunge, and I'm more than delighted to invite you to the stage.